השיעור לרפואת גילה בת יקוד ונועה בת גילה לרפואה שלמה. כותב הרב ולקוטי הלכות, ועיקר התשובה הוא לשוב מגדלות ולהשפיל עצמו ולהרגיש שפלותו ופחיתותו באמת. כי עיקר התשובה הוא ההכנעה והשפלות. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, טובה מרדות אחת בליבו של אדם ויותר מהמלכויות, כמו שכתוב, ועובר על פשע לשארית למי שמשים עצמו כשיריים. נמצא שעיקר התשובה היא הענווה והשפלות. ככה כותב הרב. עיקר התשובה, מה אדם יחזור? ודאי מהחטאים שלו, ודאי מהמעשים שלו. עיקר התשובה, אדם שירגיש הכנעה לפני הקדוש ברוך הוא. איך אדם מרגיש הכנעה לפני הקדוש ברוך הוא? רק אם הוא ירגיש שכל חייו תלויים כל רגע ורגע עם הקדוש ברוך הוא. שכל פעולה זה כמו אדם שנמצא עכשיו באיזה קופסה מזכוכית, אקווריום זכוכית, מורידים אותו מהאונייה, תוך עומקי הים, מחובר עם צינור לאונייה של חמצן. אתה יודע, ברגע אחד, אם שם למעלה באונייה סוגרים את החמצן שלו, בתוך המים הוא הלך, נגמר. כמו אדם מחובר בית חולים ולעדים בחמצן. ברגע שנתק המכונה, נגמר. ככה זה אדם. אדם שמרגיש שכל רגע ורגע, אני אפס. אפס זולתו. בעולם בלעדיך, אותי עכשיו חמצן. הלב שלי יעבוד עכשיו. לא יכול לנשאר כל רגע, ברגע אחד, אני כלום, אפס. כי אין לפניך. עד אדם נכנע. אדם שמכיר שכל רגע ורגע שהוא חי זה מכוח המכונה, שהקדוש ברוך הוא נותן לו חיים, נותן לו כוח להתנועע, זה שהוא קם בבוקר והגב לא כואב לו, זה הקדוש ברוך הוא נותן לו. זה שהוא קם בבוקר והלב עובד, זה הקדוש ברוך הוא נותן לו את הלב הזה. כל רגע ורגע, אז אדם. כשאדם מרגיש גדלות, שהוא כאילו בעצמו חי, ואני עושה, ואני פועל, ואני עשיתי. מסביר רבי נתן, מה זאת אומרת? כתוב דוד המלך אומר, השמיים מספרים, מעשה דוד הרקיע. בעולם כביכול בידיים שלו, ברא את כל העולמות. הוא ברא. אין לו דמות בגוף, אבל לא, כאילו כביכול ברא בידיים. שמה הוא אומר האדם? תראה, בידיים האלו בניתי, עשיתי, מה אתה אומר? בעולם לא צריך אותך, יש לי ידיים שלי. יש לי ידיים שלי. אתה מרגיש שאני פועל, ואני עושה, ואני עשיתי. אדם כזה שיש לו גדלות, ואין לו הכנה מהקדוש ברוך הוא, אין לו תשובה, קשה לו, אומר הרב. העיקר התשובה, כותב הרב, שאדם ירגיש פחיתותו, ירגיש כמה כאין, בין רגע היה, בין רגע חלף. כל רגע ורגע בעולם ממית ומחיה. חולי מבריא את האדם, עשיר מעני, עני מעשיר אותו. כל רגע ורגע אפשר בעולם לפתוח את כל העולם דבר אחד. כשאדם מרגיש שאני כל רגע תלוי בקדוש ברוך הוא, אני מחובר למכונה של החמצן, אם הוא נתק אותה אני כלום, אז הוא נכנע. בעולם מה אני? איפה אין לך כלום? אין לי כלום בעולם הזה, חוץ ממך שאתה מחיה אותי. הוא אומר, כשאדם כזה נכנע, האדם יכול להגיע לתשובה. תקן את המעשים שלו, יודע שכל מעשה הוא מעשה שהוא עושה, הוא מקלקל העולמות, פוגע בעצמו בהשפעות שיש לו. התשובה כדי שהאדם יזכה למתנות שיש לו. בשמיים יש הרבה ישועות לאדם, שימשוך אותם רבי נחמן, מן הכוח אל הפעל למשוך אותם. איך ימשוך אותם אדם? רק בשפלות ובהכנעה. ככל שמרגיש יותר כפוף, בעולם אני בעדך כלום, אפס ולדך אפס, וכולה כמה כלה, בעולם הכל לפניך כמו כלום. אדם כזה, משים עצמו כשיריים, זוכה להשפעות טובות מן השמיים. אז כל המצוות.